שלום חברים וברוכים הבאים למועדון רכב חשמלי, אני טל והיום אנחנו נדבר על איוניק 6 שהושקע בישראל, על נסיעת מבחן שלנו עם רכב איוניק 6. מיד אחרי ההשקה קיבלנו את הרכבים לנסיעת מבחן ונסענו להשקה נוספת של תחנת מימן הראשונה בישראל. יאללה מתחילים. אז אחרי ההצלחה של יונדאי איוניק 5 מגיעה יונדאי איוניק 6 שמבוססת באותה פלטפורמה EGMP היהודית לרכבים חשמליים שפותחה על ידי יונדאי. מה שהפתיע אותי לטובה שיונדאי עושה שימוש בחומרים אקולוגיים להקטנת טביעת רגל פחמנית. ביונדאי איוניק 6 רואים ריפודי אור עשויים מחומר המופק מזרעי פשטן, דלתות מכילות רכיב ביו משמן המופק מצמחים, פגושים עשויים מצמחים ממוחזרים, ריפוד מושבים בד פט עשוי מבקבוקים ממוחזרים. ועוד, הרכב מגיע עם גודל סוללה 53 או 77 קילוואט שעה לבחירה, ומנוע חשמלי בהספק 151 עד 325 כוח סוס. מה שמפתיע, יונדאי מצהירה על טווח של בין 400 ל-600 קילומטר בין הטעינות. בנוסף, בכוונת יונדאי להקים מפעל למחזור סוללות בישראל. הפסקת אוכל קלה וחוזרים. לרכב מקדם גרר הנמוך בקטגוריה CD021 ובטיחות מקסימלית מקביל לדרגה אוטונומיה 2, זכה לציון הגבוה במבחני הריסוק של ארגון יורו NCAP. לרכב חישוקי מגנזיום 18 אינץ' אווירודינמיים, מוסיף כ-70 קילומטר לטווח נסיעה, פנסים קדמיים ואחוריים בצורת לב בעיצוב פיקסלים, הרכב עם ספוילר אחורי כפול. לרכב יש מבחר אפשרויות לנהיגה רגנרטיבית כולל נהיגה בדוושה אחת, הייפדל, תא מטען קדמי 45 ליטר ו-15 ליטר בדגם הנעה כפולה, תא מטען אחורי 401 ליטר, קיים אחסון נוסף. לרכב יש אפשרות טעינה אולטרה מהירה 350 קילוואט DC וזה מתאים 350 קילומטר ב-15 דקות. בנוסף יש לרכב אפשרות טעינה V2L. מחיר לרכב מתחיל מ-213,900 עד ל-285,900, הנעה אחורית או כפולה. אחריות לסוללה 7 שנים או 150 אלף קילומטר, אחריות לרכב 5 שנים או 100 אלף קילומטר, טיפולים כל שנתיים או 30 אלף קילומטר. קיבלנו רכב לנסיעת מבחן, אבל לפני זה בחנייה. טוב חברים, תראו, יש פה מבחן השוואתי, KV6, MG4 והיוניק 6, שהושקע רק היום. הרכב שקיבלנו לנסיעת מבחן רמת גימור לקשרי, הנעה אחורית בלבד עם טווח 600 קילומטר. יצאנו לנסיעה. כאן עשינו עצירה אחרי 100 קילומטר ורואים שנשאר עוד 410 קילומטר. טוב חברים, אני רוצה להגיד לכם, אחרי שנסעתי עם האוטו כ-203 קילומטר, אתם רואים 3 שעות נסיעה, נשאר לי עוד 287 קילומטר, שזה נתון מדהים, שנותן טווח של מעל 480 קילומטר ועוד נסיעה לא חסכונית, עם מזגן, תאוצות, אני רושם 56%, יש לנו כאן אופציה של אייפדל, שזה מאוד נחמד. זאת סוללה 77 קילוואט, ובנהיגה חסכונית אני חושב שאפשר להגיע אפילו ל-500 קילומטר, שזה מצוין, נתון מדהים. הגענו לאירוע השקת תחנת מימן ראשונה בישראל. זו בעצם תחנת דלק, חשמל ומימן של סונול ביגור. התחנה פועלת בשיתוף סונול, קבוצת בזן וקול מוביל. הרגע בארץ יש פיילוט של 3 מסעיות מימן, ובעתיד קול מוביל מתכוונת לייבא לארץ רכבים נוספים. זמן תדלוק קצר כמו דלק, ובעתיד ייצור המימן ייעשה בתחנה עצמה. תודה שהייתם איתנו, מוזמנים לעקוב אחרינו כאן בפייסבוק ובטיקטוק.